נפתור שאלה בטריגונומטריה, טריגונומטריה ללא מעגל, שאלון 481, כלומר 4 יחידות, מועד קיץ 2010, מועד א'. הקישור השאלה למטה, אנחנו מתחילים. במשולש ושוקיים ABC, AB שווה ל-AC, זווית הבסיס 72. זוויות הבסיס, ואורך הבסיס AC הוא 10. 10 סנטימטר. AD, שימו לב, לשים לב, AD הוא חוצה זווית A, חוצה את הזווית הזו, כלומר זו שווה לזו, תכף אני אתייחס לזה, שלא נתבלבל, ו-AT הוא תיכון, AT תיכון, כלומר זה שווה לזה, T זה האמצע. חשב את האורך של שוק המשולש ABC. בואו נראה, בואו נשחק קצת עם זוויות ונראה. זוויות הבסיס שוות, זה 72, אז גם זו 72. AD חוצה זווית, אז זו חצי, 36, 72, חלק 2, 36, וגם זו 36. לא נראות כל כך, אבל אם ככה זווית הראש משלימה ל-180. 72 ועוד 72 זה 104. 104, אז זו צריכה להיות, רגע, 104, זו צריכה להיות 144, 36. זווית הראש, 36. בואו נראה אם ניתן להשלים זוויות אחרות, אפשר להשלים את זו וגם את זו. נעשה 180 מינוס 36, אני עושה סכום זוויות במשולש ADC. פשוט אני, כמה שיותר ממלא, זה יותר טוב. זה הופך את זה ל-72. זו צמודה, משלימה ל-180, אז מינוס 180 פחות 72, זהו 108. האם אני יכול לעשות עוד משהו? אני לא יודע, לא רואה. שלב ראשון, אמרו לנו לחשב, אני רואה פה משהו. ברגע שמילאתי זוויות, ראיתי פה משהו ואני צריך להיות ערני לזה. אבל אני אעשה את עצמי שלא ראיתי את זה. אמרו לנו לבטא את השוק, את ה-AB או את BC, אחת מהן. שלב ראשון, תמיד מנסים משפט הסינוסים. יש לנו AB חלקי סינוס הזווית שמול 72 שווה ל-AC, כלומר 10 חלקי סינוס הזווית שמול, סינוס 36. ונזכר שאמרנו יש שבר שווה לשבר, איך מוצאים את זה מהר? רוצים את זה? כפל באלכסון, זה כפול זה חלקי זה. AB אתה שווה ל-10 סינוס 72 חלקי סינוס 36. יוצא 16.18. אוקיי. עכשיו צריך לשים לב שגם BC שווה 16.18, והיות ו-T זה האמצע של BC, כי AT אמרו שזה תיכון, אז כל אחד מהם שווה לזה חלקי 2. 16.18 חלקי 2 זה 8.09. 8.09. 8.09. אוקיי, בואו נראה איך אנחנו ממשיכים. א' 1, חשב את האורך של השוק. 2, חשב את אורך התיכון AT. AT. אז בואו נסתכל באיזה משולש נמצא AT, ולפי זה נשקול. תסתכלו. AT נמצא פה, במשולש הזה. ATC. האם אני יכול לעשות משפט הסינוסים? כי למשפט הסינוסים יש עדיפות ראשונה. לא, זה חלקי סינוס 72 שווה ל-809 חלקי הזווית הזו שהיא לא ידועה, שימו לב, זה הזווית הזו, לא ידועה, זה כל זה 36, זה לא ידוע, אני לא יכול, גם במשולש הזה, הייתי נמצאת גם במשולש הזה. האם אני יכול לעשות משפט הסינוסים? זה יוצא, זה חלקי לא יודע שווה לזה חלקי לא יודע, את הזווית הזו אנחנו לא יודעים, שווה AT חלקי סינוס 36, חסר לי. ולכן השלב הבא הוא עוברים למשפט הקוסינוסים. אני אגיד לכם מה ראיתי קודם, תסתכלו. זה משולש ושוקיים, אתם רואים פה 72, פה 72? אז זה משולש ושוקיים, זוויות בסיס שוות לכם משולש ושוקיים. AD שווה AC, אז זה 10.
עד כמה זה יכול לעזור לנו, אני לא יודע. אבל תראו, אפשר למצוא את ה-IT, אמרנו נעבור למשפט הקוסינוסים. נעשה משפט הקוסינוסים במשולש ABT. זה הולך IT בריבוע, שווה. צלע אחת בריבוע ועוד צלע שנייה בריבוע, 16.18 בריבוע, ועוד צלע שנייה בריבוע, מינוס 2, זה בנוסחה, כפול צלע אחת, כפול צלע שנייה, כפול קוסינוס הזווית שבין שתי הצלעות. כל זה אפשר במחשבון, ממש. 16.18 בריבוע, ועוד 8.09 בריבוע, מינוס 2 כפול 8.09 כפול 16.18 כפול קוסינוס 36 שווה. AT בריבוע שווה ל-115.446. נוציא שורש וקיבלנו שהוא שווה 10.74. 744 אם תרצו. דרך אגב, ברגע, לא יודע אם רוצים, אבל ברגע שמצאתי את זה במשולש הזה, אני יכול לחזור למשולש ולעשות משפט הסינוסים ולמצוא זוויות. נראה, אולי נצטרך את זה. חשב את גודל הזווית TAD. TAD זה הזווית הקטנה הזו. בוא נראה איך אפשר למצוא אותה. אני יכול להישאר במשולש הזה. זה. נמחק את זה רגע, תזכרו שכל זה, רגע, תזכרו שכל זה 36, כל זה, זווית B, A, D, כל זה 36. אני יכול למחוק את זה. הם רוצים את הזווית הזו. אז זוכרים שאמרנו ברגע שעושים משפט הקוסינוסים, אפשר לחזור לאותו משולש, B, A, T, ולעשות בו משפט הסינוסים. בואו נראה, יש לנו פה צלע, 8.09 חלקי סינוס הזווית שמול זו, נקרא לה אלפא, שווה לצלע AT, כלומר 10.744 חלקי סינוס הזווית שמול. אנחנו רוצים את סינוס אלפא, אז איך הכלל אומר? כפל באלכסון, זה כפול זה חלקי זה, כלומר סינוס אלפא אתה שווה ל-8.09 כפול סינוס 36 וזה חלקי 10.744. זה יוצא 0.44258, אני גם ככה עושה שיפט סינוס לתשובה וזה יוצא אלפא שווה 26.27. שימו לב, זה זו. זו, 26.27. זה הזווית הזו. אנחנו יודעים שכל זה כל זה שווה 36, אז אם אנחנו רוצים את הקטנה, אז זה 36 פחות זה. 36, כל זה, פחות מה שיצא לנו. 36 מינוס 26.27, זה יוצא 9.73. הזווית שחיפשו, TAD, היא 9.73. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אדע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.